אני רוצה לפתוח את המושב השלישי של יום העיון בנושא תוכנית התקשוב הלאומית. שמי אבנר כספי, אני מהמחלקה לחינוך ופסיכולוגיה פה באוניברסיטה הפתוחה. המושב הזה יעסוק בשאלה האם, איך נדע אם תוכנית התקשוב מצליחה, וכותרת העל שלו היא הערכה. התייחסו כבר הדוברים הקודמים, חלקם, גם למרכיב הזה של הערכה של התוכנית, וכשאנחנו מתייחסים לנושא הערכה אנחנו מתייחסים לכמה נקודות. אני רוצה רק להעיר כמה דברים בפתיחה ולהעביר את רשות הדיבור לשלושת הדוברים שידברו כאן. אפשר לדבר על הערכת התקשוב, ובזה לדעתי בזה התמקדו רוב הדוברים, ואפשר לדבר על הערכה באמצעות התקשוב. כשאנחנו שואלים שאלות על הערכת התקשוב, אנחנו שואלים שאלות מהסוג של איך הכנסת תקשוב או תוכנית בסדר גודל כזה עצום לפעולה משנה, משפיעה את ההוראה, או משפיעה על ההוראה, על הלמידה, על המערכת החינוכית. שאלה אחרת שעלתה גם היא כבר במושב הראשון, מה בוחרים להעריך בכלל? על מה להסתכל כדי לדעת אם התוכנית הצליחה או לא הצליחה. ואנחנו יודעים שזה קצת טריקי, כי אפשר לבחור את המדד שיראה שהתוכנית הצליחה ולהתעלם ממדדים שיראו שהתוכנית נכשלה. עוד שאלה שעולה, וגם היא כבר הוזכרה כמה פעמים בדרך, זה האם כלי הערכה שהשתמשנו בהם כדי להעריך תוכניות בעבר תקפים ורלוונטיים כשאנחנו מעריכים תוכניות חדשות שמכניסות כלים חדשים ושיטות חדשות ובשאיפה גם פדגוגיה חדשה. אז האם נכון להשתמש באותם כלים, ואז נוכל להשוות אחורה ולהגיד, השתמשנו באותם כלי הערכה כדי להעריך את מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו יכולים להשוות את זה למה שעשינו בעבר, כי יש לנו את אותם כלים, או שאנחנו אומרים, הכלים כבר לא רלוונטיים, כי התוכנית השתנתה, הפדגוגיה השתנתה, ולכן אי אפשר להעריך אותה, את הדבר החדש הזה באמצעות כלים שאפשר להסתכל עליהם כלא רלוונטיים. ואם בחרנו לא להשתמש באותם כלים, אז מה כן? ואז שוב עולה השאלה, איך נשווה את זה למה שהיה קודם. אני רוצה להתייחס ממש בשתי מילים להערכה באמצעות התקשוב, שזה נושא שלא יחוסה פה כל כך. העובדה שהמערכות מתוקשבות מאפשרות לנו לעשות משהו שבעבר היה יותר קשה, והוא לעקוב אחרי כל מיני פעילויות שמתרחשות בתוך המערכת, גם פעילויות שמבטאות למידה, וגם פעילויות שמבטאות את ניהול הלמידה, בהתייחס להבחנות שעלו פה בהרצאה של ענת זוהר. המערכות אוספות ומתעדות כל הזמן את מה שהפועלים שעובדים שם עושים, אם זה התלמידים, כמובן הם המושא המרכזי שלנו, אבל גם המורים וגם המנהלים, אפשר גם פה להסתכל מכמה נקודות מבט, איך התיעוד הזה משפיע על הלומד, על המלמד, איך הדרישה לתיעוד, כי היום המורה נכנס עם האייפון לצורך העניין לכיתה, ומיד את רשימת הנוכחות הוא עושה באייפון, כדי שתיכנס ישר למשוב, כדי שההורה בבית שעוקב, אם הוא מחובר, יוכל לדעת שהבן שלו נהדר, ואז להתווכח עם המורה באימייל, כי זה לא היה חיסור, וכן הלאה. אז אפשר לשנות, ברמת המיקרו אפשר ככה לשנות את עבודת המורה, את עבודת המנהל, וברמת המקרו אפשר אולי לדבר על ניטור של פעילויות ברמה הלאומית, ואז לזהות איפה יש מוקדים של קדמה, ואולי גם איים של הזנחה, ראיתי היום את המושג המקסים הזה, אז הדבר הזה בהחלט יכול לעזור להעריך באמצעות המערכת, להעריך האם הדברים קורים, ולאו דווקא אם האם עמדנו באיזשהו יעד שהצבנו אותו ואותו אנחנו רוצים לבדוק. במושב תוכננו להיות ארבעה דוברים, פרופסור רפי נחמיאס נהדר מסיבות אישיות.